¿Qué es lo que oran los judíos en el Muro de los Lamentos? Muro de las Lamentaciones, Kotel, el símbolo por excelencia del pueblo judío. Más de 2000 años después, el muro occidental sigue siendo un lugar sagrado y santísimo para el pueblo judío, que llegan de todas las partes del mundo para orar y pedir la llegada del Mesías, el retorno de los exiliados, la reconstrucción del templo y muchas otras plegarias. Esta es la oración que se debe decir en el lugar santo, en el Kotel, el Muro de los Lamentos. יהי רצון מלפניך העלינו ואלי אבותינו. מלך רחמן, שתשוב ותרחם עלינו ועל מקדשך ברחמיך הרבים. ותבנהו מהרה ותגדל כבודו. אבינו מלכנו גאלה כבוד מלכותך עלינו מהרה ואופה והנסה עלינו לעיני כל חי. וקרב פזורינו מבין הגויים ונפוצותינו כנס מירכתי ארץ. והביאנו לציון ערך ברנה. ולירושלים בית מקדשך בשמחת עולם. לשמור חקיך ולעשות רצונך, בלבב שלם. אנא האל הנאמן. יאמנו נא דבריך הטובים. אשר אמרת לשלמה מלכך בהתפללו לפניך על אודות הבית הזה. וכך אמר בתפילתו, מלכים, חטא, לז, מם פרצוף עצוב. רעב כי יהיה בארץ, דבר כי יהיה שידעפון ירקבון הרבה חסיל כי יהיה, כי יצר לו אוי בו, בארץ שעריו, קל נגע, קל מחלה. לך קל תפילה חל תחינה, אשר תהיה לך לאדם, לכל, עמך ישראל אשר ידון, איש נגע לבבו, ופרס כפיו, אל הבית הזה. לת ואתה תשמע השמיים מכון שיביתך, וסלחתיה ועשית, ונתתיה לאיש ככל דרכיו, אשר תדע את לבבו, כי אתה ידעת לבדך, את לבב כל בני האדם. מם למען, יראוך, כל הימים, אשר הם חיים על פני האדמה, אשר נתתיה, לאבותינו. ואתה ברחמיך רבים השיבות לו, שם ט' ג'. שמעתי את תפילתך ואת תחינתך אשר התחננת לפני, הקדשתי את הבית הזה אשר בנית, לשום שם משם עד עולם, והיו עיני וליבי שם, כל הימים. ואתה קיים נא את דברך הטוב, ושמע תפילתי אשר אני מתפלל לפניך במקום הזה. ואל יעקבו אבנותי לשמוע תפילתי, בך בטחתי אל הבושה. אנא החפץ בטובת ברואיו ורוצה בתשובת רשעים. רחם עלי ותן בליבי לחזור בתשובה שלמו לפניך ולתקן כל מה שפגמתי מיום הולדי עד היום הזה. ויראה לפניך מיעוט זכויותי שעשיתי, והם ימליצו טוב בעדי. שאזכה לתשובה שלמה ושלא אחטא עוד. וזכני לתקן כל מה שחטאתי וביתי ופשעתי לפניך. בין עברות שבין אדם למקום ובין מן העברות שבין אדם לחברו. ותנני לאהבה ולחסד ולרחמים ביניך וביני כל בני אדם. שכל מה שחטאתי לנגדם, בין בממון, בין בדבור או במעשה. תן בליבם שימחלו לי במחילה גמורה. ותן בליבי לעבוד אותך בלב שלם, ותהר רעיוני וליבי לעבודתך. והצילני מיצר הרע ומהרהורים רעים וממחשבות זרות. וזכני להתפלל לפניך תמיד במחשבה זכה וטהורה. ותן בליבי להתחרט על חטואתי חרטה גמורה ותקבלני בתשובה. כי ימינך פשוטה לקבל שווים. אנא האשר בידך לחזק אנוש עד דקה. חזקני ואמצני ואהיה בריא וחזק בכל רמח אברי ושסג ידי לאבדך. וזמן לי ולאנשי ביתי פרנסתנו ברוח ובהתר ובנחת. מתחת ידך רחבה ולא מתחת ידי בשר ודם. דכתיב, פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון. ולא ימוש התורה מפי ומפי זרעי וזרע זרעי עד עולם. ויהיו כל בני וכל יוצאי חלצי כלם ירעימו שלמים בעבודתך בלבב שלם. ותיתן אהבתך ויראתך בלבנו ליראה אותך ולאהבה כל הימים. ורחם על, ועל. והזמן להם פרנסתם ברוח ובשופי ובהתר. ועל חשוכי בנים תרחם ותפקוד אותם בזרע של קימה. כי בידך מפתח של הקרות. ויהיו לרצון אמר יפינו והיגיון לבנו לפניך. Si en su corazón está ese gran sentimiento de amor hacia las bases de Santísimo Templo de Hashem, y le gustaría tener esta hermosa plegaria traducida al español con su audio y fonética transliterada,
Envía un mensaje de texto al número en pantalla y con mucho gusto se la enviaremos directamente desde la Tierra Santa de Jerusalén.